מיכל, אני מנהלת את מועדון הזהב ברעננה. אני רוצה להגיד שהיה פה בוקר מקסים. אתה יודע כבר כמה שנים לא הייתי עם אישה? אני אתן לך פה מרשם מכדור מצוין. אוקיי. ויאגרה. ויאגרה. פעם ראשונה? למה? אני לוקחת את זה כל יום. נהניתי מכל רגע והתרגשתי, ואני חושבת שהסרט הזה כל כך משקף את החיים שלנו. נהניתי מאוד מאוד מהסרט, בימוי טוב, סרט מהמם, צחקתי הרבה, אמיתי, נוגע ללב. הסרט היה מצוין, והבמאי ממש הקסים אותי. לשמוע את יוחנן, זו החוויה האמיתית. ואני רוצה לשתף אתכם קצת איך נולד הרעיון של הסרט. אני רוצה להחמיא על הסרט המקסים והיפה לכל מי שמעורב בו, במיוחד ליהודה ברקן שלדעתי שחקן מדהים. אנחנו מוצאתכם בעיניי. כבר מזמן לא ראיתי סרט כזה. המשתתפים בסרט הזה הם השורה הראשונה של הבידור הישראלי. הגיע להם ברכות. הם שחקנים מעולים אז והיום. מעולים. אני מאוד נהניתי. הסרט יוצא מן הכלל. השיחה עם יוחנן על מאחורי הקלעים של הסרט ועל עולם הקולנוע בכלל הייתה מאוד מאוד מעניינת. אז תמשיכו בעשייה הזו המבורכת לבני הגיל השלישי. זה היה סרט מקסים, אהבתי מאוד שאנחנו רואים את כמה דורות ואת מערכות היחסים ביניהם, וזה סרט אופטימי עם הרבה הומור, והיה לנו כיף ביחד, ואני שמחה שהצלחתי להביא את הנכדה שלי. אנשים התרגשו והתלהבו, כל סיטואציה פה נגעה לכל אחד במקום הכי הכי נוגע ללב. חלק יצאו מרוגשים מצחוק, חלק מרוגשים עם דמעות. היה שווה הכל. יוחנן, עשיתם עבודה נהדרת, ואנחנו מחכים כבר לסרט הבא.